של השעה 7:02 באשקלון, יצא מרציב 4, הנכם מתבקשים להתרחק. Dear passengers, smoking is prohibited by law in all station halls and platforms, except in designated smoking zones. נושאים נכבדים, האישון אסור על פי חוק בכל מתחמי התחנה והרציפים, למעט במקומות המיועדים לכך. הרכבת של השעה 7:05 לבאר שבע צפון אוניברסיטה, יצא מרציב 2, הנכם מתבקשים להתרחק מספר הרציף.